עכשיו לסערה שעוררו דברי הרמטכ"ל אייזנקוט אתמול, אני לא רואה כרגע שילוב בנות בחוד המסתער של צה"ל. חלק מההתבטאויות שנשמעות בהקשר השירות המשותף נובעות מחוסר ידיעה ומאג'נדות של בעלי עניין. ניסו להאשים אותי בפמיניזם, אבל אני לא פמיניסט ולא שוביניסט ולא כלום. יש שילוב, אבל כל דבר צריך להיות במידה הנכונה. תת אלוף המילואים רחלי טבת ויזל, לשעבר יועצת הרמטכ"ל לענייני נשים, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. רחלי, איך את מפרשת את הכותרת הזאת מדבריו של הרמטכ"ל, כל עוד הוא בתפקיד לא יהיו לוחמות בגולני או בצנחנים? אין שום חידוש בכותרת הזאת ממה שאני מכירה מהמדיניות של צה"ל, שמבחינתי מדיניות הגיונית. צריך לעשות הבחנה בין סוגים שונים של תפקידים בצבא ובין סוגים שונים של לוחמות. כן. בסופו של דבר הצבא צריך לנצח, וכשיש איזושהי מגבלה פיזית, לא תהיינה שם נשים, ויש בזה הרבה היגיון. צריך כל תפקיד ותפקיד לבחון לגופו, ולראות אם נשים מסוגלות לעשות אותו כן או לא, מבחינה מבצעית ומבחינה פיזית. זה הסיפור. כך שאם הרמטכ"ל... רחלי, לא אבל, שם... אבל אנחנו לא מצליחים לנהל דיון על מסוגלות פיזית של נשים בתפקידי לחימה, מבלי להיזרק לתוך אותו דיון שכולל גם את סוגיית השירות המשותף, וגם את עמדת הרבנים בעניין הזה. הרי הכל פה מתערבב בהכל. תקשיב, הכל מורבב בהכל בעמדות שהן מחוץ לצבא. כשאני מדברת על עמדות בתוך הצבא, אני מכירה את הדיון בתוך הצבא, אני הייתי שם הרבה שנים. כן. אני מכירה את הדיון, הדיון הוא דיון של מסוגלות. אני אתן לך דוגמה, אם במשך שנים קורס חובלים היה קורס שסגור לנשים, כי הקורס הוא פיזי מאוד קשה, כשאתה בודק את המשימה, אין סיבה שמפקד כלי שיט יהיה אישה או גבר, או גבר אפילו עם יכולות פיזיות נמוכות. Mm-hmm. בהתאם לכך, התאימו את קורס חובלים, ולכן היום יש נשים בקורס חובלים, ויש נשים שיכולות וכבר מפקדות כלי שיט. ישנן תפקידים בצבא, וזאת גישה שהיא רק הגיונית, לא פחות מזה. ישנן תפקידים בצבא שעדיין נשים לא מסוגלות למלא אותם מבחינה פיזית. זאת גישה הגיונית שבודקת גם את המסוגלות הפיזית וגם את התפקידים עצמם. תראה, גברים ונשים זה לא אותו דבר, לא יעזור. יש דברים שאתה יכול לאמן אישה, אתה יכול לאמן אישה לרוץ מהר, כן. אתה יכול לאמן אישה לשחות קילומטרים, אתה לא יכול לאמן אישה לשאת על הגב מסעות מאוד מאוד כבדים, כי היא לא תוכל לשאת, היא בנויה אחרת. אגב, גם חלק גדול מהגברים לא מסוגלים. אוקיי. זה לא קשור רק לנשים. כך שאם יש איזושהי משימה, או איזשהו מבצע, או איזשהו תפקיד, שדורש יכולות פיזיות כאלה שנשים לא מסוגלות לעמוד בהם, אז אין סיבה שתהיינה שם, רק לצורך העניין שנשים נמצאות בכל מקום. האשימו את הצבא בשנים האחרונות, ובעיקר את הרמטכ"ל, שהוא אימץ את אותה גישה פמיניסטית, לפי הנשים מסוגלות לעשות הכל. עוד פעם, מתוך שהייה ארוכת שנים שלי, גם בצבא וגם עם הרמטכ"ל הנוכחי, זאת לא הגישה. אנחנו באמת, הצבא לא עובד לא מהשיקולים האלה ולא אחרים, לא ארגונים כאלה ולא אחרים, לא רבנים ולא ארגונים פמיניסטיים. מקשיבים לכולם זה בסדר, okay. כי אנחנו חלק מהעם, אבל בסופו של דבר השיקולים הם שיקולים אמיתיים. כאשר בחנו אפשרויות של נשים שתהיינה בתפקידים נוספים, זה נבדק עניינית. גדודי הגנת הגבולות, עניינית נשים מסוגלות לבצע את המשימה. יותר מזה, טוב שנשים מבצעות, נשים וגברים נוספים מבצעים את המשימה, וכך אפשר לאפשר לחיילים שיעשו משימות אחרות שדורשות יכולות פיזיות גדולות יותר. זה לא קשור לפמיניזם, זה לא קשור לשוביניזם, okay. זה קשור ליכולות של הצבא, בסופו של דבר ננצח במלחמה. אני רוצה לשאול אותך לסיום, רחלי, איך את מסבירה את זה שבניגוד לתהליך הזה שהצבא פותח עוד ועוד תפקידים לנשים, המטכ"ל עדיין נותר על תארת הגברים. מה, אין מספיק נשים טובות שיכולות לעמוד בראש אמ"ן, בראש אגף הלוגיסטיקה, בראש אגף כוח אדם? זה לא לוחמות בחוד. תראה, התשובה היא לא פשוטה. פשוטה ולא פשוטה. כן. אין סיבה שלא תהיינה יותר נשים בפורום מטכ"ל. ממש צריכות להיות שם יותר נשים. הזכרת תפקידים כמו ראש אמ"ן, אין סיבה שלא. העניין הוא שאתה לא יכול להצניח אישה מעכשיו לעכשיו, להגיד לה תהי בפורום מטכ"ל רק כי את אישה. הצבא צריך לעשות תהליך שבונה נשים למקצועות קצונה ולמקצועות משמעותיים בצבא, שבסופו של דבר יכשירו אותם לזה שבסופו של יום הן תהיינה בקצה הפירמידה, לא. ותגענה
לפורום מטכ"ל. אם אתה רוצה ראש אמן, צריכה לצמוח קצינה צעירה שתעשה את כל המסלול, זאת הציפייה שלי מהצבא. אגב, אתה רואה באמת יותר ויותר נשים, אם נתת את אמן דוגמה מצוינת, יותר ויותר נשים בתפקידים משמעותיים באמן, מתחילות להתקדם בדרגות, ולא רחק היום, תגענה לפורום מטכ"ל. זה שאין שם מספיק נשים זה נכון, אבל צריך לבנות את זה נכון. אוקיי, תת אלוף מילואים רחלי טבת ויזל, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה רחלי. בשמחה, לילה טוב.